היי אוש, אנחנו במטוס בדרכנו לניו יורק. אחרי 8 שעות של טיסה. הנה נלקן. שני קודם ישנה ככה. די, לא. וואו, עוד לא מנת חמודה, היא דיית ככה, עשי לי. לא, אבל היא בטוח כזה, שסבובים יכולים להיכנס. אבל אין פה סבובים, אז זה נלקן, המאמי, שקיבלה שוקולדי מאביה. ומאימה. באמת הבשר לא היה כל כך נורא. ארוחת ערב. העוף היה נראה קצת מורעל. מזל שלקחתי בקר. אני פשוט אמרתי להם שאני לא רוצה את הבעיה. הכי חכם. הכי פורר אלון. רגע, אפילו היה להם את משקיע המטיסות האולטימטיבי. קוקה קולה דיאט. באמת? זה לא זירו? לא, אין זירו בטיסות של אלעל. זירו זירו, אבל יקר. הנה, הוא לא לקח את הנאום שלך לחרמון. כן. אז... לא היית צריך להגיד. אנחנו מקווים שהוולוג הבא יהיה כבר בארץ הברית. כן. ארץ הקודש. בעזרת השם. אז ביי. ביי.